16,000 ראשי חסה, טון גזר, 600 קילו עגבניות שרי, 800 ליטר רוטב, כל זה נכנס לסלט חסה אחד, סלט החסה הגדול בעולם. 10 טון, צריך להגיד 10 טונות, שיא גינס חדש, וזה קרה פה אצלנו, בישראל, במושב שדה ורבורג. בחשיפה ראשונה אנחנו מציגים פה צילומים בלעדיים של כל התהליך. את החסה הם גידלו לבד, עניין של חינוך וציונות. הילדים שתלו והילדים כתפו. כל בעלי המקצוע, מהמסגר ועד המעצב, כולם תושבי שדה ורבורג, כולם התנדבו. ציונות, כבר אמרנו? השעה רבע ל8, תושבים פה כבר מ6, ישיבה לגבי הכלי של החסה. יש לוגו? תראה לי את הלוגו. ערב טוב לכולם, מי שלא יודע קוראים לי מיכאל, ואני מהמנהלת של פרויקט השדה. כשאתם עמוד השדרה שלו, אם אתם עוד לא יודעים, גם אני רוצה לדפוק שמחת חיים ברמקולים של אוטו עם כבוד. גם אני רוצה לחטוף, לאכול, לטרוף, לזלול, להקיא את הכל, לרמוס את כל מי שעומד בדרכי, לעמוד על שלי בלי ליפול. גם אני רוצה אקדח קטן שבדרך זה למעשה התחלה של האירוע הגדול שדיברנו עליו בפעם הקודמת, של הסלט הגדול בעולם, ובתקווה גם שיא גינס. היא אמרה אצלי, זה יהיה נחמד, את שטיחובסקי ששעמם, תבוא לבד. אני לא מוצא, אני לא מוצא. בוקר טוב לכולם, לכל ילדי הגן, אנחנו שמחים שבאתם, כולכם יפים ומוכנים לשתילה. לי קוראים מיכאל. מישהו רואה פעם סלט חסה בבריכת שחייה? אבל אנחנו נעשה סלט חסה בבריכת שחייה. מדהים, מדהים, אין. אנחנו היינו כאלה, נתנו את העצים במושב על הגבעה בט"ו בשבט. עכשיו לא ט"ו בשבט, לא כלום, חסה, חגיגה. זה התחלה. ותראו מה זה, תראו את הלבן, תראו את שדה ורבורג, תראו את הכובעים, תראו את הילדים האלה. זה ואין כזה. אם יש משהו שפוי, זה שדה ורבורג. זה לצאת לרגע, לעשות לרגע, לעצור רגע את המרוץ הזה, זה עושה את הכל אחרת. זה הכל אחרת, רבותיי. תעשו כאלה גם אתם תהנו. דודי, אתה רוצה להגיד משהו? לא, אני אעבור בהצלחה רק. אינשאללה. עד עכשיו אני לא מבין את הפרינציפ של החסה. אני לא מה יהיה בסוף. כל המושב, כולם, בלי יוצא מן הכלל. הוא קיבל צו חסה מסודר שכתוב לו איפה הוא מתייצב, באיזה שעה, מה הולך לקרות. יש צוותים, ראשי צוותים, מנהלים, אבי מנהלים, שולחן פיקוד. והעסק פה מתוקתק ברמה צבאית. האוגדה מוכנה, חפ"קים מסודרים, ואנחנו רוצים לדבר. אמנם צבאית של אפגניסטן, אבל צבאית. זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ כמו חג. תנועת הנוער של האיחוד החקלאי, ותמיד שואלים אותנו מה אתם עושים בתנועת הנוער של האיחוד החקלאי, אתם שותלים שם חסה? אז פעם ראשונה שמישהו בתנועת הנוער של האיחוד החקלאי באמת יכול לבוא ולהגיד כן. לא, אצל הילדים זה מרד בלתי נדלה. יאללה, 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 יאלל
לא היה ולא יהיה. לא מתגשם. זה בסט. בלשונות רבות מספור דיברנו, וזה את זה כמעט בכלל שלא הכרנו, ומקומות רבים מאוד עזבנו, ורק מקום אחד רצינו ואהבנו. עברנו מקום ראשון, מקבל מיוחיים. לא פרויקט חסה, זה פרויקט קהילתי. אל הארץ, אל הארץ באנו. ונמשכת שיירה מן המאה שעברה, רחוקים כבר היוצאים, נגרים בחלוצים שעמלו עבדו בפרך בלראות את סוף הדרך. יאן, יאן לא מעבר, כנראה שנעבור את סייסים. ומכל הגלויות ועם כל הבעיות בבקשה, ילדים, בבקשה. בשם כל הילדים של עלי נגב, אני רוצה לומר לכם תודה, תודה, תודה. ובכן, זהו סיפור של קהילה מיוחדת של אנשים שהחליטו ששבירת שיא גינס קטן עליהם. אין ספק שהם הציבו רף חדש, מדינת ישראל מתעוררת למציאות חדשה.